רבותיי, ידוע תדעו שבדרך הטבע אין שום פתרון לגזירת השמד של גיוס בני הישיבות. ודאי שאנחנו מחכים לניסים מהריבונו של עולם, אבל בדרך הטבע אין לזה שום פתרון. המצב הוא ממש נורא ואיום. רבותיי, צריכים להתכונן לכל. אולי בזכות ההתכוננות, בזכות שנתכונן, הקדוש ברוך הוא יעשה לנו נס מיוחד. למה להתכונן? אחיי ורעיי, אנחנו חייבים להתכונן ללכת ביחד לבית הסוהר.